מי משתכם זה קיצס? תודה לאל שהגעת. ספי? לא ידעתי, מה, לא עושה פרסומות, לא עושה ריאליטי. בקיצור, כמו מת. אז מה אני עושה פה? קיסס המוני אומללים עם 5 מגה משגעים אותו. שיסדר להם אינטרנט של 12 מגה. נו, בעיה בשבילו. אתה יודע בין כמה הוא? פייסבוק אין לו. אתה 012. עליי. אבל בלי שיוסיפו אגורה. אללה איסטו. תברח. לאן? מאיפה אני יודע? לקוחות כל החברות עברו ל-012 סמייל ותקבלו אינטרנט במהירות 12 מגה לשנה שלמה בלי להוסיף אגורה. כוכבית 2012 בהצטרפות ל-24 חודשים למסלול שבמבצע. 2 סמייל. כי בא לי לדבר.